אז מה שאני רוצה בעצם להציג בסרטון הזה, זה את הנושא של שיתוף מסלולים ותכנוני מסלול, ובאופן כללי כל מה שקשור בקבצים. אני אתחיל מההמלצה שלנו לגבי כל הנושא של שיתוף מסלולים ושמירת מסלולים. יש הרבה דיבור על זה בכל נושא האפליקציות שקשורות לניווט ועל עבודה עם קבצים, שמירת קבצים. ההמלצה שלנו היא לא להתעסק עם קבצים בכלל, בהינתן שאתם משתמשים באתר והאפליקציה שלנו, ועכשיו אני אדגים איך עושים משהו כזה. אז בואו נתכנן מסלול, נגיד מחשב או לא משנה איפה, אני מתכנן מסלול, נעשה כמה קליקים פשוטים בשביל לתכנן את המסלול, ועכשיו אני רוצה להעביר אותו לאפליקציה, על מנת שאני אוכל להשתמש בו בשטח, לנווט עליו. אז מה שאני אעשה זה אני אלחץ על תפריט, שמירה, שיתוף קבצים, העלאה לענן ושיתוף. הדבר הזה ייתן לי אפשרות לתת כותרת ותיאור למסלול, והדבר הבא שאני אעשה זה שמירה בענן ושיתוף. כשאני אלחץ על זה, האתר ייתן לי בעצם איזושהי תמונה של המסלול שתכננתי, בנוסף לזה הוא גם ייתן לי קישור, את הקישור הזה אני יכול להעתיק לצורך העניין ללוח, או לוואטסאפ, או לפייסבוק. אבל אם אני לא רוצה לשלוח את זה למישהו אחר, מה שאני אוכל לעשות זה פשוט לפתוח את זה בטלפון, ואני מיד אציג את זה. אני אעשה עכשיו רגע סטופ שייר דרך הדסקטופ שלי, ואני אעשה שייר סקרין דרך הפלאפון. אלחץ על התפריט איפה שנמצאת התמונה שלי, מתחת לזה השמירות שלי בענן, ואפשר לראות שמסלול שתכננתי היום נמצא פה. כשאני אלחץ עליו, בחלק התחתון של המסך יופיעו לי אפשרויות של מה לעשות איתו, והדרך הכי טובה לצפות בו היא על ידי הכפתור של העין. אני אלחץ עליו, הוא ישאל אותי האם למחוק את כל המסלולים שנמצאים, וזה במידה וכבר קיימים מסלולים אחרים שתכננתי עכשיו באפליקציה, זה כדי למנוע מצב של מחיקת מידע. כרגע אין לי שום מסלולים מתוכננים באפליקציה, ולכן אני לוחץ על כן, ברגע שעשיתי את זה, המסלול מופיע לי בטלפון. אז זה מבחינתנו ההמלצה והדרך הכי פשוטה, גם לשמור את המסלולים בענן, גם להעביר אותם בין מחשב לטלפון, לכל מי שאני רוצה. את הקישור, אגב, אני יכול כמובן להגיע מאותו מקום, לחיצה על התמונה שלי, השמירות שלי בענן, מסלול אחד, ועכשיו אני יכול גם לשתף אותו עם חברים על ידי לחיצה של הכפתור של השיתוף. הדבר הזה יעלה את יכולות השיתוף של הטלפון. אני כרגע לא אשתף עם אף אחד, אבל ברור שלחיצה פה תשלח את הקישור למי שצריך. זה ההמלצה הבסיסית שלנו, ואנחנו מאוד מאוד עומדים מאחורי הסיפור הזה, נושא של שמירת מידע שנמצא בענן ולא נמצא באיפשהו שיכול להימחק, באיזשהו מכשיר, שאחרי זה מתישהו אתם שוכחים את זה שם וכן הלאה. כמובן שיש דרכים אחרות לגיבוי של מידע, כמו לשמור את הקבצים, לשלוח לעצמכם באימייל, בגוגל דרייב, יש הרבה אפשרויות. ההמלצה שלנו היא כמובן דרך האתר והאפליקציה. ראיתם בסרטון הזה כמה זה פשוט. אני רגע אכבה את השיתוף של המסך פה, אני אעבור חזרה לדסקטופ, כדי להראות יכולות נוספות של העבודה עם הקבצים. אז אם יש לי את המסלול הזה שעכשיו נמצא פה, אני יכול גם לשמור אותו לקובץ, אני אעשה תפריט, שמירה שיתוף קבצים, ויש לי ייצוא, וייצוא הנושאים שהם מתעסקים עם קבצים. ייצוא בדרך כלל מדבר על שמירה לפורמטים אחרים, לדוגמה Single Track GPX, ובדרך כלל להבנתי הפורמט שעובד למכשירי גרמין, ואפשר סתם לעשות ייצוא רגיל. זה ישמור את המסלול הזה במחשב,